אז ללא מלח, שנייה. ללא חמצן, 4 דקות. ללא מים, 4 ימים. ללא אוכל, 40 יום. וכשאנחנו מדברים על תזונה, כולנו ישר על המיין קורס, על המנה העיקרית. מה יש לאכול? כאשר האוכל, מבחינה תזונתית, הוא הכי פחות חשוב. אוקיי? אז עכשיו אנחנו נדבר על האוכל. אבל לא מבחינת ההרכבים שלו, כמו מבחינת איזה זוהמה זה משאיר בגוף. אז בעצם אוכל מתחלק לאוכל שמזהם את הגוף, או אוכל שמנקה את הגוף. לזוהמה הזאת קראנו חומצה, נכון? ובעצם המדד שאיתו אנחנו מודדים את רמת החומצה בגוף נקרא pH. והסקלה של pH נעה מ-1 עד 14. כאשר מ-1 עד 7 זה הטווח החומצי. כן? ומ-7 עד 14 זה הטווח הבסיסי. מים זה 7, הם ניטרלים. הם לא חומצי ולא בסיסי. בדם רמת ה-pH צריכה להיות 7.365 בול. מה זה אומר? שזה מעט בסיסי. אוקיי? כאשר רמת ה-pH יורדת ל-6.9 בדם, אתם יודעים מה קורה? מוות. זה נקרא קומה אסידוסיס. בעצם כל בן אדם שמגיע לחדר מיון, אחת הבדיקות החשובות שעושים, זה בודקים את רמת ה-pH בדם. אוקיי? אז בואו נסתכל איזה מאכלים הם חומציים או בסיסיים. בסדר? מה נמצא בתחתית הדבלה בערך ב-1.5? קולה. כמעט. חומץ. ויניגר. ויניגר זה חומץ. זה רעל. אוקיי? אז לא לטבל בחומץ. תתחיל לטבל בשמן זית או לימון. אותו חומץ ששמים בסלט? כן. מה נמצא ב-2? קוקה קולה, ספרייט. מכירים את הניסוי שלוקחים עצם של עוף לתוך קוקה קולה? באים למחרת, אין עצם, נכון? כי החומצה אוכלת את העצם. זה אותו דבר קורה בתוך הגוף שלנו, רק זה נעשה בתהליכים יותר איטיים. מה נמצא בערך ב-3, 3.5? קפה, תה. קפה הוא מאוד חומצי. אוקיי? מה נמצא ב-4? בשר, עוף. לא תה ירוק אבל, נכון? כל התה מהשקיות, חוץ מהעלים. תאים יש. תאים, כן. תאים זה גם חומצה. אוקיי? מה נמצא ב-4? בשר או עוף. מה נמצא ב-5? בצקים, לחמים, מתוקים, כל המאפים. מה נמצא ב-6? חלב, מוצרי חלב. מה בערך ב-7.5? ירקות. ירקות זה בעצם הדבר היחידי שאנחנו מכניסים לגוף שהוא גם בסיסי. עכשיו, זה לא אומר שהתזונה שלנו צריכה להיות רק מירקות, כי יש הרבה דברים מהרכיבים האלה שהם חשובים. אבל אני חייב לשמור על האיזון בין רמת החומציות והבסיסיות שלי. כי אם אני אוכל יותר מזה, לאט לאט הגוף מתחיל להיות יותר חומצי. וככל שהגוף נהיה יותר חומצי, זה מאבד את הבסיס למחלות שלנו. גוף חומצי. המעמדת זה, בדרך כלל, הגוף תמיד ישמר את רמת ה-pH בדם בדיוק לפי הערך לפי הערך הזה. אבל אם הדם לא יכול לפנות את החומצה דרך השתן, דרך הפה ודרך העור, אלו שלושת האיברים החשובים ביותר שדרכם הגוף מפנה את החומצה החוצה, אז הוא יתחיל לאגור את זה בגוף. זה יכול להיות בשרירים, זה יכול להיות באיברים הפנימיים, זה יכול להיות בפרקים שלנו. כשזה אוגר את זה בתוך הפרקים, זה יש חומצה שנקראת יוריק אסיד,
שזה גורם לגאוט, אוקיי? וכשהחומצה מתחילה לשבת בתוך הפרקים, היא גורמת לדלקות וכאבים. זה המלגד, היוריק אסיד? לא, יוריק אסיד זה רק אחד מיני חומצות רבות. אז איך אני יכול למדוד את החומצה? אני יכול למדוד את החומצה על ידי נייר לקמוס, אוקיי? והמדד המדויק ביותר, המדד המדויק ביותר זה השתן הראשון בבוקר. אני נותן שתן לתוך כוס, לוקח נייר לקמוס, טובל ומסתכל, אוקיי? רמת ה-pH בשתן צריכה להיות בין 6.5 ל-7. אם אתה הולך לקופת חולים ועושים לך בדיקת חומציות של שתן, 5 נחשב נורמלי. זה נחשב נורמלי כי, כי מרבית האוכלוסייה היא חומצית וחולה, אוקיי? אם אני רוצה לדעת כיצד התזונה משפיעה על רמת החומציות שלי, אני צריך למדוד את זה על הבוקר, ואז אני יודע האם המזון שאני אוכל הוא חומצי או בסיסי. כמו גם אם אני מתאמן, אם אני עשיתי אימון קשה, אוקיי? ואני קם למחרת ואני רואה שהגוף שלי חומצי, כנראה הגוף שלי עדיין מתאושש, ואני לא יכול עכשיו להכניס עוד אימון קשה. אוקיי, זה יכול להיות פרמטר טוב כדי לבדוק איפה הגוף שלי נמצא. אוקיי? אפשר לבדוק גם את ה-pH ברוק, אבל זה פחות מדויק. השתן זה הכי מדויק. כי דרך השתן אני יכול לראות כמה חומצה עדיין יש בגוף שלי. ככה, אז אמרנו שהגוף שלנו כל הזמן מייצר חומצה. כן? ואם הגוף לא יכול לפנות את זה, זה מתחיל להגר בגוף. וכשיותר מדי חומצה נאגרת בגוף, זה בעצם הבסיס לכל המחלות. יש רק מחלה אחת, והיא חומציות יתר. כשהגוף שלנו חומצי, זה מתחיל לייצר תסמינים, קולסטרול, לחץ דם, סכרת, סרטן וכל המחלות המוכרות. אז אם זה עוגת החומציות שלנו, כלומר זה כל סך החומצה בגוף שלנו, אוקיי? וזה לא מדעי, זה משהו מהניסיון שלי, בערך 10-15% מסך החומצה בגוף שלנו זה מה אנחנו נושמים. אם אני חי מתחת לחיפה כימיקלים, בטח פה זה 20% או 30% יותר. רק השבוע שמעתי, ואתם בטח מכירים את הסטטיסטיקה הזאת, שילדים או תושבי המפרץ, יש להם הרבה יותר מחלות, מחלות נשימתיות. למה? הם נושמים כל הזמן חומצה. מה לעשות? פעם בא אליי פה איזה מטופל, תושב תל אביב, עשיתי לו בדיקת דם, אני רואה עשן בכל הדם שלו, שחור. מה אתה עושה כל יום? הוא עוד מורה ליוגה. מה אתה עושה כל יום? אני רוכב באופניים, אחרי אוטובוסים. הוא נושם את כל העשן, אוקיי? אז אם אתה חי בסביבה שאתה נושם עשן, סביר להניח שיש לך חומצה שמקורה ממה שאתה נושם, מהסביבה, אוקיי? בערך 40% מהחומצה בגוף שלנו זה ממה שאנחנו אוכלים. ואני הסברתי שיש מזון שהוא חומצי ויש מזון שהוא בסיסי. ואני צריך לשמר על איזשהו רמה מאוזנת בין סך המאכלים החומציים וסך המאכלים הבסיסיים. 50% מסך החומצה בגוף שלנו זה מסטרס, מתח. מתח מייצר חומצה הרבה מעבר לכל התזונה שאנחנו אוכלים. אוקיי? אם מכונית נוסעת במישור, ואני רואה כמה עשן יוצא לה, לעומת מכונית שנוסעת בעלייה, אתם רואים כמה עשן יוצא לה? זה סטרס. כשאני בסטרס, הגוף מייצר חומצה בצורה מטורפת, 24 שעות ביממה. אוקיי? אז לכן, אחד הדברים החשובים שמדברים על תזונה בריאה, זה להוריד את רמת הסטרס בגוף, להוריד את רמת המתח. אז זה שאתם פה בטיפול, זה יתחיל כבר לעשות את זה. מי שלא היה נגיד בהרצאה שאני מסביר על הטיפול, מה קורה כשאנחנו בסטרס? מערכת העיכול מושבתת. כי כשאני בסטרס, אדם צריך להיות משונה על הרגליים, לא למערכת העיכול. ומערכת העיכול לוקחת בערך 60-70-80% מהדם כדי לעכל את המזון. אבל אם אני בסטרס, אדם לא מגיע למערכת העיכול, ואז מערכת העיכול לא מעכלת את המזון שאני אוכל.
להשתדל מבחינה תזונתית, קודם כל על הבוקר להתחיל לשתות מים. אוקיי? כשאני שותה מים, אני רוחץ, שוטף את הגוף מהרעלים. זה כמו שאני מתקלח בחוץ, אני צריך גם להתקלח בפנים. כשאני מתקלח בפנים, זה אומר שאני שותה מים. אוקיי? אני, איך שאני קם על הבוקר, אני שותה כמעט 3-4 כוסות מים. על הבוקר. אוקיי? מה ארוחת הבוקר שלי? אני עושה לי שייק ירוק. מי שהיה לי באתר, מי שהיה אצלי באתר ביקר, או מי שקיבל את המייל מלפני שבועיים שלושה, אני שותה שייק ירוק כל בוקר. כבר כמעט 6 שנים. שייק ירוק, תכנס לאתר. שייק ירוק זה עלים ירוקים, אבוקדו, ועוד כמה דברים, לימון, שאני שם בבלנדר ושותה את זה. זה ארוחת הבוקר שלי. אחר כך אני יוצא לרוץ, לרכב, הולך לפעילות הגופנית שלי. עכשיו, אז הרבה פעמים אנשים אומרים, כן, אבל זה לא משביע. תצאו מהתפיסה של להיות שבע. להיות שבע זה... זה להיות שבע. אני רוצה להרגיש אנרגטי וקליל. כשאני אוכל ארוחה כבדה, אין לי כוח לזוז. אני לא יכול להרשות לעצמי את זה. אני רוצה כל הזמן להרגיש קלילות ואנרגיה בגוף שלי. אוקיי? אז מה אתה אוכל צהריים? צהריים, מה אני אוכל? אני אוכל ירקות, אורז עם ירקות מוקפצים, אם אני בחוץ. אוקיי, או שאני אוכל חומוס עם סלט ירקות. זה מה שאכלתי היום בצהריים. מה עם בשר? בשר, אני במקרה כבר 36 שנים לא אוכל בשר. ולא בגלל ההרצאה הזאת. כשאני הייתי נער בערך בין 15, 16, 17, היו לי מחלות מעיים, דיזינטריות, לא מהעולם הזה. חילות, תקעות, שלשולים, חבל על הזמן. עד שבדיוק באותה שנה התחלתי לרוץ, ופתאום, תוך כדי הריצה, התחברתי לגוף שלי, ופתאום קלטתי שהבשר לא בריא לי. ומאז הפסקתי לאכול בשר, ואני הגעתי לאולימפיאדה בלי בשר. אם בשר היה כל כך נחוץ, תאמין לי, ברמת האימונים שאני עשיתי בקריירה שלי, אם היה חסר לי משהו, הייתי מתפרק מזמן. אוקיי, אבל זה רק מיתוס שאנחנו צריכים לאכול בשר יותר מדי. כי אנחנו מדברים, אוקיי, בשר, לבנות שרירים, נכון? אבל אנחנו לא מאבדים חלבון מהגוף. אוקיי? אנחנו לא מאבדים חלבון. תחשוב, חלבון זה כמו בלוק. אוקיי? בזמן פעילות גופנית, הבלוק הזה מתפרק לחצץ קטן. והחצץ הזה נשאר בתוך הגוף. עכשיו, הגוף, ומה הוא צריך? הוא צריך אנרגיה כדי לבנות את הבלוק הזה מחדש. אנחנו לא מאבדים חלבון. בעצם, תינוק, בן שבוע, אוקיי? כל חודש הוא כמעט מכפיל את המשקל שלו, נכון? בלי בשר. מה? בלי בשר. בלי בשר, רק מחלב אם. אתה יודע כמה חלבון יש בחלב אם? 3%. 3%. וזה מה שאנחנו בעצם צריכים. אנחנו צריכים לא יותר מ-5-6% חלבון בתזונה שלנו. אנחנו אוכלים יותר מדי חלבון. זה מעמיס על הגוף. בעצם, מה הגוף צריך? מה הגוף צריך כדי להתקיים? אמרנו, הוא צריך מלח. וזה אתה לא צריך לדאוג, כי זה קיים כמעט בכל מזון. אני צריך מים, אני צריך חלבון, ואיפה אני משיג את החלבון הזה? מכלורופיל. הירקות מכילים כלורופיל. כלורופיל זה בדיוק אותה מולקולה כמו המוגלובין. ומה זה המוגלובין? זה מה שבונה את הדם. ואני צריך שמנים. איזה שמנים? שמן זית, שמן פשטן, אומגה 3, אומגה 6, אלה שמנים בריאים. וצריך להתחיל להרגיל את הגוף להתנהל יותר, לשרוף יותר שמנים, לייצר אנרגיה מאשר פחמימות.